ורציתי קצת לספר בעברית כמובן ליתר שקצת יותר מבינים לגבי הבת זוג שלי שתיקף, שהכרנו בקצרה לפני כמעט 13 שנה באוגוסט 10, אוגוסט 8, 2010 נכנסתי לסנות שמוכרים שם כלי כתיבה, כלי מטבח, ביגוד והיא הייתה שמה ואני אמרתי לה בייבי ואני אמרתי לה שבואי ניפגש הערב, תיבה? וממש ככה, באותו יום כבר נפגשנו לפני כמעט 13 שנה ומאז מעולם לא נפרדנו. לא היה צ'אטים אז, לא היה פייסבוק, לא היה כלום, פשוט ככה זה היה, נכנסתי, הצעתי את עצמי ומאז התחברנו. And we continue until the no date. אתה בא?